היי, אני מיכל אדלר, בפודקאסט ניהול זה לאמיצים. אני מנטורית למנהלים ויועצת ארגונית הרבה שנים. כאן אני מארחת מנהלים שישפכו אור על סוגיות מעולם הניהול, וגם מהחיים עצמם. תהנו. היי פיני. אהלן. אז העורך שלי היום הוא פיני טל, תכף תספר על עצמך, שזה באמת מאוד מרגש אותי שנפגשנו. אני אגיד ככה בקצרה איך זה קרה. לפני שנתיים בערך הביאו אותי לאיזשהו מפגש שעשית על מנהיגות, באיזשהו בר בהרצליה. נכון. ככה הכרנו פעם ראשונה, ולפני כמה חודשים ככה יזמתי איזו פגישה, לאור זה שאני מקשיבה קוראת, בעיקר קוראת את כל הפוסטים שלך בנושא ניהול והובלה, והם תמיד ככה מפילים אותי, נורא מדויקים, נורא כיף לי איתם. ובסוף הפגישה הזאת אמרתי לך, מה דעתך להתארח בפודקאסט שלי? ואמרת בשמחה, והנה אנחנו פה, מצאנו את הזמן. איזה כיף. אז תודה רבה. זהו, אתה רוצה כמה מילים ככה לספר עליך? בשמחה. אז פיני טל, אני מתעסק בעולמות של leadership ו-people management, בעצם זה כל עולמי, לעזור למנהלים לנהל טוב יותר את האנשים שלהם, והנקודת מפגש הראשונה שלנו, שזה היה אירוע בדבלין בהרצליה, בעצם ערב מנהיגות שעשינו, זה אחד מהצירים שבהם אני פועל. הציר המרכזי בעצם הקמתי את חברת לידרס עם Z בסוף, שזה בעצם סטודיו בוטיק לפיתוח מנהלים יצירתי. אנחנו מנסים לעשות דברים שהם בתפיסת העולם יותר מותאמים למנהיגות בתפיסה שלנו, יותר מותאמים ורלוונטיים לאיזה צורך של מנהיגות שקיים היום, לא רק אצל דור צעיר יותר, אלא בכלל מנהלים שמסתכלים על העולם ואומרים, קורה פה משהו אחר, אנחנו רוצים להניע, מאמינים שאפשר להניע, להוביל בדרך אחרת. לצד זה שגם במתודה, אנשים התעייפו כבר מלשבת בסדנאות של 4 שעות, 5 שעות, בין קירות וכאלה, ולכן יש לנו שני צירים מרכזיים. ציר אחד, יש לנו פלטפורמה טכנולוגית, צ'אלנג'ים שאנחנו עושים למנהלים, לוקחים אותם ל30 יום ועובדים איתם בצ'אלנג' בנגיעות מאוד מאוד קטנות, עובד בצורה מדהימה, שהדגש המרכזי שם, וכנראה גם נדבר על זה היום, זה שינוי התנהגותי, איך לוקחים איזושהי התנהגות מסוימת ומטמיעים אותה והופכים אותה להרגל יומיומי, וזה עובד בצורה משוגעת. והציר השני, מתוך המקום הזה שאנחנו אומרים צריך קצת חוויה, אז אנחנו הולכים לכאלה, אנחנו עושים ערבי מנהיגות, בין אם זה סגור לארגוני ובין אם זה פתוח לקהל הרחב, שפשוט נראים אחרת. אנחנו מאמינים שאפשר לצאת לבלות, ליהנות, ועל הדרך להרגיש שאני גם מתפתח מקצועית. אז אנחנו מפיקים הרבה מאוד ארגונים, איבנטים כאלה, אירועים של פיתוח מנהיגות, בפאבים, במקומות מאוד מאוד מרתקים, יש לנו מסעית בירה משוגעת כזאת שמטיילת בעולם, מטורף. אז זה בשני כיוונים, שני צירים מרכזיים, קצת לעשות מנהיגות שנראית אחרת, כי יש צורך בזה. איזה יופי. אז כשחשבנו על מה נדבר היום, ככה אנחנו יכולים לדבר על מיליון נושאים, אז באמת אחד הדברים שאתה עובד בהם מאוד קשה, זה לעזור למנהלים לעשות את השינוי, את השינוי שלהם שהם רוצים בהובלה, על ידי באמת שינויים מאוד קטנים, ופעולות מאוד קטנות, ולא לקפוץ למים סוערים, כי אז זה בדרך כלל באמת לא מחזיק מים. נכון. אז אנחנו נדבר על זה, נדבר באמת על איזה שינויים, ולמה זה חשוב, ואתה גם בא מעולם ככה, חקרת קצת את כל הנושא הזה, ואנחנו רוצים להיות פרקטיים, אני מתחברת לפרקטיקה. נהיה פרקטיים. וחשבתי, כשחשבנו על הנושא הזה, שהתחלתי ללכת לחדר כושר, ואני לא אוהבת. והגעתי למאמן כושר שצריך לבנות לי תוכנית, והוא אומר לי, טוב, חצי שעה, ככה הוא חשב שזה כלום ושום דבר, אמרתי לו, לא. אמר לי 20 דקות, אמרתי לו, לא. אמר לי 10? אמרתי לו, עם 10 אני אוכל להתקדם, להתמיד, כלומר, כי ידעתי שיותר מזה אין סיכוי, אני לא סתם לא בחדר כושר כל כך הרבה שנים. כן. ובנינו תוכנית שמטרתה הייתה גם שנתמיד, כי היא רק 10 דקות, היא באמת 10 דקות, אני בודקת, וגם היא מתמקדת בלחזק את שרירי הרגל שלי, רגל שעברה תאונה פעם, וזה חשוב לי, לעומת דברים אחרים שפחות חשובים לי, וזהו, ואני משתדלת להתמיד, כלומר אני מתמידה, אמנם אולי לא 3 פעמים בשבוע, אלא פעמיים, אבל זה לעומת כלום שהיה קודם. וזה מה שקפץ לי לראש כשדיברנו על שינויים קטנים לקראת המטרות הגדולות. אני חושב שאת עשית במודע או לא שבמודע,
בדיוק את מה שצריך. לכולנו יש איזה כוונות טובות. כולנו מתכננים, חולמים. מהיום אני אלך לחדר כושר, אני רוצה להיות בריא, אני אלך לחדר כושר, עושה מנוי, 4 פעמים בשבוע הראשון, 3 פעמים בשבוע השני, פעמיים בשבוע השלישי, ואז שבוע כן, שבוע לא, ואז זה נגמר. כולנו מכירים את החוויה הזאת, שמהיום אני אוכל בריא, אז ביום הראשון סלט בבוקר, סלט בערב, יום אחרי זה קצת פחות, ואיכשהו זה מתמסמס. כולנו רוצים לעשות המון המון דברים, אנחנו נעים על איזשהו פרץ מוטיבציה כזה, מהיום זה יצליח, ובטוחים גם שהדבר הזה יצליח, ואז זה מתפרק, ואז הגלגל חוזר על עצמו. עכשיו, זה בדיוק קורה את אותו דבר, אני מתעסק בעולם הניהול, זה קורה בדיוק אותו דבר גם בעולם הניהול. אני פוגש מאות מנהלים בשנה, מכל הכיוונים, מכל המגזרים, מכל הארגונים, מנהלים ומנהלות שאומרים, אנחנו מבינים מה אנחנו רוצים לעשות, אנחנו חושבים אפילו ומאמינים בזה שזה חשוב, או אפשר לשכנע שזה יותר חשוב, למשל, נורא חשוב שאני אעשה שיחות אחד על אחד, אני מבין את זה, זה מחבר את הקשר, זה עושה הרבה מאוד דברים, אבל אין לי זמן. אז הצלחתי לעשות את זה פעם, פעמיים, 3, וזהו, למי הזמן לזה? לשבת שעה, ובדיוק בנקודה הזאת אני נכנס, בדיוק במקומות האלה שאני אומר, כל מנהל שאתה רוצה להיות בסופו של דבר, ולא נעסיס בקלישאות, אבל כל מנהל שאתה רוצה להיות, המטרה שלי להצליח לפרק את זה, להרגלים מאוד מאוד זהירים בעין, כדי שהדבר הזה יתמיד. וכמו שאמרת, כדאי מאוד, ואני אנסה לשכנע בדבר הזה, כן? כדאי מאוד להתחיל במשהו מאוד מאוד קטן, אבל קורה באופן סיסטמטי לאורך כל השנה, כדי שבסופו של דבר תהיה שהיא הצלחה מאוד מאוד גדולה. כן? אפילו תסתכלי על זה ברמת המתמטיקה. אם אנחנו ניקח הרגל מאוד מאוד קטן, ונבצע אותו ממש קטן, ממש זהיר, נבצע אותו פעם ביום, במשך כל ימי העבודה. 250 ימי עבודה בשנה פלוס מינוס, כן? בוא נחשוב על זה שבלונגרנד יהיה פה תוצאה ענקית. עכשיו, הבעיה היא תמיד אצלנו. אנחנו כבני אדם, אנחנו אוהבים, יאללה, חגיגות. מהיום נעשה פרויקט X, מהיום כולנו ביחד נתמיד, ומהיום אני אצליח, וזה לא עובד. ואנחנו נורא נורא חוששים מהשינוי המזערי, מהשינוי הקטן, המינימלי, זה נראה לנו מיותר. עכשיו, המטרה שלי זה לייצר הרגלים ניהולים, והרגלים הם קצת למי שמכיר את העולמות הפיננסיים, הם בסגנון הריבית דריבית. כשאני משקיע שקל, לא קורה שום דבר. אתה אומר, זה רק שקל, אין לזה אימפקט. ועוד שקל, ועוד שקל, ועוד שקל. עד שמגיע התוצאה הגדולה המיוחלת, לוקח לזה זמן. הרגלים עובדים בדיוק אותו דבר. כשאני הולך פעם ראשונה לחדר כושר, לא קורה כלום. חזרתי הביתה, זה נראה אותו דבר. אתה הולך פעם שנייה, גם כנראה לא קורה כלום. וככה פעם שלישית ופעם רביעית. לוקח זמן עד שפתאום אתה מתעורר בבוקר ואתה אומר, וואו, קורה משהו. ובדיוק על המקום הזה אני רוצה שניגע בו. אוקיי? אני אגיד רק שהרגלים רעים, יש להם תוצאות מיידיות. הרגלים טובים, יש להם תוצאות רק בטווח הרחוק. אז אני רוצה להוסיף על זה משהו, ולקחת את הדוגמה של הריבית דריבית שלך, לכיוון ההפוך. אנשים, זה בא קצת גם מהעולם הקואוצ'רי שלי, שאני עובדת עם אנשים איך לשנות הרגלים. אנחנו נמצאים אם מישהו נמצא במקום שהוא לא מרוצה ממנו, כמנהל, כפרטנר, עם עצמו, כושר וכו'. והוא מסתכל רק באמת איזה שינוי הוא צריך לעשות, בלי להיכנס לפרקטיקה, אלא רק בחלום שלו, בללה לנד, אני מחר עושה 4 פעמים בשבוע. אז אני רוצה להתייחס דווקא לנקודה הזאת שאתה אומר, אני מדבר על הריבית דריבית, שאנחנו צריכים לצבור דברים קטנים כדי להגיע לתוצאה הגדולה. כן. אני רוצה לקחת את זה, את המחיר של הריבית דריבית, גם לצד ההפוך. נכון. באמת כקואוצ'רית אני רואה את זה אצל באמת אנשים שבאים כי הם רוצים שינוי, אמיתי ובכנות מלאה. והם לא לוקחים בחשבון שאם הם לא עושים את השינויים הקטנים האלה, המחיר של משלמים על המקום שהם תקועים בו, נשארים בו, לאורך 10 ו-20 ו-30 ו-40 שנים של חיים שנשארו להם, זה ריבית מטורפת. לגמרי. כלומר, לעשייה יש תמורה, ולחוסר עשייה יש מחיר מאוד מאוד כבד, וקשה לנו לצפות אותו. נכון. אז כשמישהו בא ומדבר איתי על מה יקרה אם הוא לא יעשה, אני שואלת אותו, מה יקרה אם לא תעשה? האם אתה רוצה לראות את החיים שלך כמו היום, בעוד 3, 4, 5 שנה? כלומר, המחירים מאוד גדולים, ולכן צריך את האומץ לעשות את השינויים, ובאמת, ככל שהם יהיו שינויים מאוד מאוד קטנים, אז אז לא לנו תירוצים למה להגיד שאנחנו... תראי, הרגלים זה השיקוף הכי טוב שיש לסיפור החיים של בן אדם.
לכל אחד מאיתנו יש איזה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. יעדים, מטרות, אני רוצה להיות, אני בן אדם כזה, כזה וכזה, אני מאמין באלף, בית וגימל, ולכן אני כזה וכזה. זה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, לכל אחד יש סיפור כזה. אבל בסוף, אם אני נקה רגע את הסיפור, ואני אסתכל על ההרגלים היומיומיים שלך, אני אבין בדיוק מי את. אם אני בן אדם שבכל ערב הולך ונמרח על הספה עם נטפליקס, או אני בן אדם שבכל ערב הולך וקורא עמוד אחד בפרק מסוים, זאת התוצאה. אני בסופו של דבר, התוצאה נראית אחרת. ניקח את זה בחיים. אם אני בן אדם שקם בבוקר ואוכל רק בורקס אחד, או אני בן אדם ששותה כוס מים או אוכל מלפפון בבוקר, ההרגל היומיומי הקטן משקף את מי שאני ביום-יום. זאת אומרת, ההרגלים לא משקרים. אם אנחנו רוצים להבין לאן בן אדם מכוון, לאן הוא הולך, פשוט צריך להסתכל על ההרגלים, על הביצוע, על הפעולות הקטנות שהוא עושה לאורך היום. אנחנו מכונות של הרגלים, מהשנייה שאנחנו קמים בבוקר, עד השנייה שאנחנו הולכים לישון. יש לנו אלפי הרגלים ביום מאוד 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 קטנים שאנחנו מודעים או לא מודעים אליהם. שהם כנראה באיזשהו מובן באמת משרתים אותנו, לא משנה מה הרקע. אבל אנחנו לא סתם מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים, זה משרת משהו, ואז החוכמה היא לזהות את זה, להבין ממה אנחנו באמת אולי פוחדים, מה אנחנו באמת רוצים כדי לשנות ולהגיע למטרות שלנו. אז הנה, אז בוא... אז בדיוק במקום הזה אני אומר, איזה מנהל אני רוצה להיות? איזה מנהל את רוצה להיות? איך את רוצה להתנהג עם האנשים שלך? מה היית רוצה לעשות? ואם הייתי שואל אותך שאלה ואומר לך, דמייני רגע מצב, אין חסמים, שום דבר לא מפריע לך. את יכולה לעשות מה שאת רוצה כדי להפוך את העובדים שלך לעובדים שמרגישים שהם מועצמים, שהם משמעותיים, שאת המנהלת הכי משמעותית עבורם, מה היית עושה? אז בדרך כלל שאני שואל דברים כאלה, שאלות כאלה בסדנאות שאני עושה וכזה, אז אני מקבל תשובות כמו, הייתי עושה הרבה יותר שיחות אחד על אחד, הייתי שולח הודעות, הייתי יושב ומסתכל ומקשיב להם, הייתי בונה תוכנית התפתחות לכל אחד מהעובדים שלי, זאת אומרת המון דברים, ואז אתה שואל, אוקיי, אז למה זה לא קורה או לא קורה מספיק? אז בדרך כלל הסיבות לזה שזה לא קורה, אין לנו זמן, יש לנו לחצים, עכשיו, ועוד שורה ארוכה של סיבות שהכל נכון והכל בסדר. וכדי לייצר הרגלים צריך שנבין איך התנהגות אנושית עובדת. זאת אומרת, לפני שאני אומר, אוקיי, בוא ניצור לנו הרגלים שמקדמים אותנו, שעושים לנו טוב, שלוקחים אותנו קדימה, אנחנו צריכים להבין איך התנהגות אנושית עובדת. וברגע שנבין איך ההתנהגות עובדת, יהיה לנו יותר קל לייצר הרגלים. אני אגיד רק במשפט מפתח במובן שלי, המנהלות שאתם היום, זו תוצאה ישירה של ההרגלים היומיומיים שלכם. אם נקבל את נקודת המוצא הזאת, זה אומר שהפעולות היומיומיות שלנו מביאות את הזהות הניהולית שלי, אוקיי? אם אני מנהל שנתפס כמנהל קשוב, כנראה אני מנהל שברגע שבאים אליו עם שאלה, אני מקשיב שנייה לפני שאני מגיב, מה שהרבה מנהלים אחרים ישר מגיבים. אם אני מנהל שנתפס כמנהל שמעודד סקרנות ולמידה, כנראה אני מנהל שבהתנהגות היומיומית שלי, בין אם אני פותח ישיבות צוות, אני שואל שאלה במקום לתת תשובה. או מכיל טעויות. או בדיוק, כאלה. אם אני מנהל שבא ואומר, אני בעד שהצוות שלי יהיה צוות שזה בסדר, שהוא יהיה טעויות, ככה אנחנו לומדים, ככה אנחנו מתפתחים. עכשיו, זה הסיפור. אני אומר מה אני בעד. אבל בסוף בהתנהגות, אם בא עובד ואומר לי, עשיתי איזושהי טעות, ואני מגיב בתוקפנות באופן מיידי, כי זה האינסטינקט שלי, אז כנראה שזה לא יקרה שוב, וכנראה שיש פער בין הסיפור לבין ההתנהגות. אבל אם אני מנהל שברגע שבא עובד ואומר, עשיתי איזושהי טעות, ואני אומר לו, אוקיי, בוא נראה מה אפשר ללמוד מזה, נוצר לנו אירוע אחר. אז בואו נחזור שנייה רגע להתנהגות אנושית. כל התנהגות אנושית מורכבת משלושה רכיבים. כל התנהגות מורכבת ממוטיבציה, מיכולת, ובשפה קוראים לזה פרומפט, אבל היום שמשתמשים בפרומפט, אז ישר אנשים הולכים ל-AI, אני לא שם, נקרא לזה טריגר, אוקיי? ובואו נפרק רגע את שלושת הדברים, אני רק אסביר. למי שרואה אותנו, אם עכשיו אני אשלח לך יד קדימה, התגובה המיידית שאני בא לאנשים, שולח יד קדימה ללחיצת יד, באופן אינסטינקטיבי מה שקורה, אנשים שולחים בחזרת היד ולוחצים לי את היד. מה שהיה בהתנהגות הזאת, זה שילוב של שלושת הרכיבים האלה. אני יצרתי טריגר, הושטתי לבן אדם שמולי את היד. בעצם מה זה הטריגר? אמרתי לו, שים לב, עכשיו אני מבקש שתלחץ לי את היד. לבן אדם מולי הייתה איזושהי מוטיבציה, מינימלית, אבל הייתה לו מוטיבציה, כי אם לא הייתה לו מוטיבציה בכלל, הוא לא היה מרים את היד. אבל כל עוד יש מוטיבציה מינימלית, ההתנהגות יכולה לקרות. אז הוא הרים את היד, והדבר הכי חשוב, לא הכי חשוב, אבל אחד משלושת הרכיבים, הייתה לו יכולת. אם הוא היה רחוק ממני בקצה החדר, אז גם אם היינו מאוד רוצים ללחוץ את היד, זה לא היה אפשרי. אם הידיים היו קשורות מאחורי הגב, אז זה לא היה קורה. כלומר,
כדי שהתנהגות לחיצת היד תקרה, קרו 3 דברים במקביל. היה טריגר, סימנתי לו בוא נלחץ את היד, הייתה לו יכולת לבצע את זה, והייתה לו מוטיבציה. מינימלית, אוקיי? כל אחד מהרכיבים האלה, יש לו בעייתיות מסוימת בפני עצמו. מוטיבציה, נתחיל ברכיב הראשון, מוטיבציה. מוטיבציה זה עסק מאוד מאוד חמקמק. יש בשפה המקצועית מה שנקרא גל המוטיבציה. המוטיבציה תמיד עולה לשמיים, ותמיד קורסת. אין דבר כזה להחזיק מוטיבציה בפיק מאוד מאוד גבוה. אין דבר כזה. כולנו מכירים את זה, אמרנו בהתחלה. מהיום אני אשמור על כושר ואני לחדר כושר 4 פעמים בשבוע, וזה מחזיק שבוע, שבועיים, 3, ואז זה נופל. מהיום אני אוכל בריא וזה מחזיק שבוע, ואז זה נופל. מהיום אני אעשה שיחות 1 על 1, וזה מחזיק שבוע, שבועיים, ואז זה נופל. מהיום אני אשלח הודעת סוף שבוע לכל אחד מהעובדים שלי, ואני אוודא כך וכך, ואז זה נופל. מוטיבציה תמיד דינה לקרוס. נקודה. אין דבר כזה שמוטיבציה, גם לא אצל שחקנים אולימפיים, שמוטיבציה מרגישה, נמצאת בפיק מאוד מאוד גבוה. ולכן, בכל התנהגות שנרצה, תכף אני קצת מקדים את מה שזה, כל התנהגות שנרצה לעשות, אנחנו נרצה לשמור על המינימום האפשרי של מוטיבציה. כלומר, חייב להיות טיפת מוטיבציה, כי אם אין בכלל מוטיבציה, אין התנהגות. אבל המטרה היא לייצר התנהגויות שלא מצריכות מאיתנו מוטיבציית C. עכשיו אני לא רוצה, אני רוצה מוטיבציה מינימלית. אז מוטיבציה זה 1. 2, יכולת. יכולת זה בעצם המצב הזה שיש לי אפשרות לבצע את ההתנהגות המסוימת. מה זה יכולת? שאני לוקח את הטלפון ומתחיל לגלול, יש לי יכולת לעשות את זה. כך עובדות הטכנולוגיות. הן בונות על זה שיהיה לי מאוד מאוד פשוט. אנחנו רוצים התנהגויות שיהיה לנו מאוד קל לבצע אותן. כי התנהגות שקשה לנו, קשה לי להפוך אותה להרגל. כי אני שונא את זה, כי זה קשה לי, כי זה מפריע לי. יש מה שנקרא שרשרת היכולת. בדרך כלל ישנם 6 חסמים שמונעים מאיתנו או מקשים עלינו לבצע התנהגויות. חסם 1, כסף. בא לי לבצע התנהגות מסוימת, אבל אין לי כסף. אין לי כסף, אני לא יכול לבצע את זה. ירד מהפרק. זמן. את זה אני פוגש, כל הזמן אנחנו פוגשים את זה אצל מנהלים ומנהלות. אני נורא הייתי רוצה לעשות את זה ואת זה, אבל אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. אם יש לי מצוקה, מחסור בזמן, יהיה לי מאוד קשה לבצע התנהגות מסוימת, אוקיי? הדבר הנוסף הוא מאמץ קוגניטיבי. אם ההתנהגות דורשת ממני מאמץ מנטלי מאוד מאוד גבוה, מאמץ קוגניטיבי, היכולת שלי להפוך את זה להרגל היא מאוד קטנה, כי זה קשה, קשה לי. המוח שלנו עצלן, אנחנו צריכים לא לחשוב. הדבר הנוסף, מאמץ פיזי. כל התנהגות שמצריכה ממני מאמץ פיזי שהוא גבוה ליכולות שלי, אני מעדיף להימנע ממנו. אם פתאום אני אומר, בוא נצא כל בוקר ל5 קילומטרים ריצה, אבל בחיים שלי לא רצתי, זה כנראה לא יקרה, אוקיי? דבר הנוסף זה סטייה חברתית. כל התנהגות שלוקחת אותנו למקום שאני מרגיש שיש פה איזושהי סטייה מהנורמה שמתאימה לי, כן? אני אומר, אוקיי, אני מעדיף להימנע מזה. למשל, אני יושב בשולחן הנהלה, ואני לא הכי בכיר בשורה הראשונה, ויש לי משהו מאוד חכם לבוא ולהגיד, אבל אני מבין שבארגון שלי עובדים בהיררכיות, וזה נשמע לי לא הגיוני שאני יציע את העצה הזאת, אז אני מעדיף לשתוק. אוקיי? אז זה כאילו מבחינתי איזושהי סטייה. והפעולה האחרונה, שגרה. כל התנהגות שחורגת לי מהשגרה, מאוד קשה לי לעשות אותה. ולכן, אנחנו רוצים התנהגויות שאף אחד מהחסמים האלה לא מונע מאיתנו להתנהג. אנחנו רוצים התנהגויות מאוד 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 פשוטות. התנהגות תמיד תלויה בחוליה החלשה ביותר בשרשרת. אוקיי? ואני רוצה להוסיף משהו, כי כשאני יושבת עם מנהלים, או אנשים שאינם מנהלים, אני רוצה לברר האם הם רוצים לעשות שינוי באמת, לא כי הם יודעים שזה נכון. כלומר, אתה אומר, מישהו צריך לקום בבוקר ולהגיד, אני לא מספיק טוב במשהו, וזה נורא נורא מפריע לי. לא כי יש איזו ציפייה שאני אדע לעשות ככה וככה, זה לא יחזיק. כלומר, צריך להיות באמת, זה קשה, שינוי הרגלים, לא משנה באיזה עולם, זה נורא נורא קשה, שוב, כי הרגלים כנראה משרתים אצלנו איזה שהם צרכים אחרים. ולכן, כשאני יושבת עם מנהל, אני לא רוצה באוטומט לשמוע, כן, אין לי זמן, אני אעשה. כי זה כוח הרצון והמוטיבציה, זה בדיוק הנקודה. אם הוא בא ואומר, כן, אין בעיה, צודקת, מהיום אני אעשה ככה וככה, הוא חי כרגע על אותו גל מוטיבציה שכנראה הולך להתפרק כי אין לו צורך. אני אגיד רק שבסמנטיקה, אני אישית קצת פחות מדבר על שינוי הרגלים, כי זה עולם בפני עצמו, אלא על יצירת הרגלים. וזה שונה קצת, כי אני יכול להסתכל על מנהל מסוים או מנהל ולהגיד, אוקיי, יש פה משהו שאתה רוצה
איזה מנהל אתה רוצה להיות. ואז יש לנו איזו נטייה להתמודד עם ההרגלים הקיימים, וכמו שדיברנו קצת קודם, ואת אמרת שבעצם ההרגלים הקיימים הם כנראה תוצאה של ההיסטוריה שלי, של דברים שחונכתי עליהם, גדלתי, יכול להיות שאני כבר בתוך איזשהו הרגל של 100 שנה. ואני במקום מסתכל על זה מהזווית האחרת, ואני אומר, איזה הרגלים חדשים אני יכול ליצור, שישרתו בסופו של דבר את המנהל הזה שאני רוצה להיות. ברגע שאני אצור לי מנעד של הרגלים טובים חדשים, זה ישפיע גם על ההרגלים הישנים, וגם יתחיל לצמצם אותם, מאשר אני אאבק ישר בהרגל הישן, בסדר? אני אוכל לא בריא, אני יכול להילחם בארוחות צהריים המשמינות ובג'אנק כשאני אוכל, אני מתחיל מהמקום של בוא נאכל תפוח. ניצור לנו עוד הרגל שאוכל ארוחה אחת בריאה ביום. כל המדע מראה שהרגלים נוצרים רק במקומות שאנחנו אוהבים. אמרת שאת שונאת חדר כושר, אז צר לי להתקן אותה. הסיכוי שתתמיד עם זה לאורך חיים הוא מאוד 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 קטן. הוא מצטמצם. לכן נצמדתי ל10 דקות. יפה, אז אנחנו צריכים למצוא את המקומות שאנחנו גם רוצים, וזה באמת לחטט ולחפור עם אותם מנהלים, מה הם באמת רוצים לעשות. כי עוד פעם, אם הייתי הולכת לחדר כושר, כי מישהו אמר לי, זה יהיה לך נורא טוב, ואת עברת את גיל 50 ואת חייבת, אח שלי אמר לי את זה, אגב. זה אמירה, וזה גם נכון, אני מסכימה. אבל אם לא היה לי את המוטיבציה האישית, את אותו רגל שאני צריכה לחזק אותה, אז כנראה זה לא היה מספיק לאורך זמן, כי אני יודע, הפער בין לדעת לבין באמת פיזית, לצאת מהבית ולנסוע ולעשות את 10 דקות האלה. כלומר, צריך באמת, בגלל זה אני באמת יושבת ומדברת עם המנהלים, מה חשוב לך ומה אתה צריך, מה מפריע לך באמת היום בשביל להוביל יותר טוב את הצוות שלך. אני ממשיך אותך. כן. אחרי שזיהית מה חשוב לך, שזה קריטי, כן? זה קריטי. וזה תהליך שהוא עמוק ולפעמים קצת סזיפי, כן? צריך להבין. עכשיו אני אומר, אוקיי, הבנת מה חשוב לך? עשיתי איתו את התהליך? עכשיו בוא נתרגם את זה לפעולות, להתנהגויות, להרגלים שנשארים. בעצם בוא ניצור שיטת עבודה, שנשארת באופן סיסטמטי, ולא תשתנה כי נגמרה לי המוטיבציה, כי קמתי בוקר אחד וקשה לי, כי יש מלחמה, אלא נייצר שיטה. כל המנהלים הכי גדולים בעולם, כל דמיינית, כל הקודקודים שאנחנו מכירים, כן? תמיד יש להם שיטות לדברים מסוימים. זאת אומרת, איזו רוטינה כזאת שחוזרת על עצמה באופן סיסטמטי, כדי שבדברים האחרים יוכלו להתעסק באופן אחר. אבל יש דברים, זאת אומרת, את זה צריך לעשות כל בוקר, רק ככה, תוצאה קטנה ועוד תוצאה קטנה ועוד תוצאה קטנה, תוביל למשהו גדול. אני חוזר רגע 2 צעדים אחורה כדי להשלים את הזה. אז אמרנו, כל התנהגות אנושית, יש לנו מצד אחד מוטיבציה, גל המוטיבציה שמתפרק, יש לנו יכולת, יש לנו חסמים, בעצם דברים שמקשים עלינו לבצע התנהגויות, שמקשים על היכולת שלנו לבצע התנהגויות, ואני מוסיף פה, יש יחסי פיצוי בין מוטיבציה ליכולת. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולהגיד, הכושר שלי מאוד מאוד לקוי, אבל היום יש לי מוטיבציה מאוד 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 גבוהה, ואני אצליח בזכות אותה מוטיבציה לרוץ 2 קילומטרים, למרות שברמת היכולת שלי, היכולת מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת, המוטיבציה מושכת כלפי מעלה, למרות שהיכולת נמוכה. אמרנו, אבל אי אפשר להסתמך על המוטיבציה. ויש גם את הצד ההפוך. יכול להיות שאין לי כמעט מוטיבציה, שהיא ממש מינימלית, אבל היכולת, כלומר, היכולת שלי לבצע התנהגות זה מאוד מאוד פשוט. ככה, אגב, כל טכנולוגיה בנויה. מה זה לשוטט ולבזבז את הזמן ולשרוף את הזמן בטיק טוק, אינסטגרם וכאלה? זה בא, מה הם בעצם עשו הטכנולוגיות? אמרו, את לא צריכה מוטיבציה, צריכה ממש מעט מאוד. טיפה רצון, כן? ושיהיה לך נורא נורא קל. לא סתם אנחנו מוצאים את עצמנו שעה גוללים, כי זה נורא נורא קל, שום דבר לא חוסם אותנו. ונוסיף את הרכיב השלישי, שזה הטריגרים. כל התנהגות בעולם, זאת אומרת, כדי שאת תלחצי לי את היד, הייתי צריך לייצר איזשהו טריגר. טכנולוגיה מייצרת טריגרים, נותנים לנו כל מיני נוטיפיקיישן וכל מיני כאלה. טריגרים בגדול, יש לנו 3 סוגים. הסוג הראשון הוא טריגר פנימי. הבטן שלי מקרקרת, ובעצם זה אומר לי, פיני, אתה רעב, לך לאכול עכשיו, כן? הבעיה בטריגר הזה שאני בעיקר לא יכול לתזמן אותו. אני לא יכול להגיד, 2:45 בדיוק, תקרקרי, זה לא עובד, או תיצור לאיזושהי פעולה אחרת. אז טריגרים טבעיים הם פחות טובים. יש טריגרים חיצוניים, שהם בסדר בסך הכל, בהרבה מהמקרים, אבל לא תמיד. טריגרים חיצוניים, זה ההתראות האלה שאת שמה בטלפון, התזכורות ביומן, לבקש מהבת זוג שלי, שתקשרי אליי בשעה 10, תזכירי לי כך וכך.
זה עובד, גם פה זה נורא קשה. אני שמתי לי לא פעם ולא פעמיים, תזכורת, נכון? שיצפצף לי בטלפון, היום ב-2 לעשות א', ב' וג'. דמיינתי שב-2 אני כבר אהיה במשרד, אבל מה לעשות? הייתי עוד תקוע בפקק, זה הופיע, העפתי את זה הצידה והמשכתי הלאה, ואז אמר, אוי, לא עשיתי את זה, נזכרתי בזה בשעה מאוחרת. הטריגרים שאנחנו רוצים לייצר, ברגע שאנחנו מייצרים הרגלים, הם טריגרים שנקראים טריגרים של פעולה. טריגר של פעולה, בשפה אחרת, עוגן. מה זה טריגר של פעולה? טריגר של פעולה אומר, יש לך 1,000 הרגלים ביום, שאת עושה אותם בוודאות. טריגר של פעולה אומר, בואי נמצא הרגל קיים, שאת כבר עושה אותו anyway, הוא קיים בכל יום שלך, ועליו נלביש את ההרגל החדש. תכף אני אסביר איך זה נראה. מה זה הרגל קיים? אני קם בבוקר, אני מתיישב מהמיטה, נעמד על הרצפה, זה הרגל קיים. הלכתי לצחצח שיניים, זה הרגל קיים. נכנסתי לרכב, שמתי חגורה, הרגל קיים. הדלקתי את הרדיו, הרגל קיים. התקשרתי לחבר בדרך, הרגל קיים. עליתי למשרד, אמרתי בוקר טוב, הרגל קיים. התיישבתי על הכיסא, נכנסתי למשרד, התיישבתי על זה, הרגל קיים. נגמר יום, יצאתי לרכב בחזרה, הרגל קיים. אוקיי, ככה, אם אני אסתכל על כל ה-24 שעות שלי, יש לי אין סוף הרגלים קיימים שאני עושה אותם בכל בוקר, גם מאוד מאוד קטנים. עכשיו בואו נכניס את כל הדבר הזה לנוסחה. כדי לייצר הרגל חדש, אני רוצה התנהגות שמצריכה ממני רמת מוטיבציה מינימלית, לא גבוהה כי זה ייפול, לא 0 כי בלי מוטיבציה אין, רמת מוטיבציה מינימלית, לצד יכולת שיהיה לי מאוד פשוט לבצע אותה, ושיהיה לי טריגר שיזכיר לי לבצע אותה. אוקיי? ולכן, כדי שהדבר הזה ייכנס, אם יש התנהגות שאני רוצה לעשות, אני אקח את המופע הקטן ביותר של ההתנהגות הזאת, ואני אצמיד אותו להרגל קיים. ניתן דוגמה מהעולם היומיומי שלנו, וניתן דוגמאות לעולם הניהול. אני רוצה להיות בן אדם בריא. כדי להיות בן אדם בריא, יש מלא התנהגויות שאפשר לעשות. חדר כושר, לאכול בריא, 1,001 דברים. אני אומר, אוקיי, אני רוצה לעשות כושר, כמו שאת זה. אז אני מסתכל על היום שלי, ואני אומר, כל בוקר אני מצחצח שיניים. לא משנה מה קורה, כל בוקר אני מצחצח שיניים. זה העוגן, זה ההרגל הקיים, זה אותו טריגר. ואז אני מחליט לעצמי, שברגע שאני אסיים לצחצח שיניים, אני אקח התנהגות מאוד מאוד קטנה מההתנהגות הגדולה שאני רוצה. מה אני אעשה? 2 שכיבות צמיחה. זאת אומרת, ההרגל, הטריגר שיהיה, כל פעם שאני מסיים צחצח שיניים, אני מניח את המברשת שיניים, במקום אני יורד ל2 שכיבות צמיחה. רק 2 שכיבות צמיחה. זה הכל. בסדר? זה מה שקורה. זאת אומרת, ההרגל הקיים מזכיר לי לבצע את ההרגל החדש. ההרגל החדש הוא התנהגות זאת התנהגות שקל לי לבצע אותה. קל לי לעשות 2 שכיבות צמיחה. אני מה שנקרא set the bar low. אני משאיר את הרף מאוד מאוד נמוך. כל בוקר 2 שכיבות צמיחה. 2 שכיבות צמיחה. מדהים, תקשיב. 2 שכיבות צמיחה. זהו זה. לא מעבר לזה. אוקיי? תכף נבין את ההשפעות של הדבר הזה. יש בנוסחה, יש עוד חלק קטן, שהוא תמיד נשמע הכי דבילי שיש, ותמיד כשאני מסביר אותו כולם צוחקים, אבל הוא דרמטי. בסדר? אמרנו, כדי לייצר התנהגות, כדי לייצר הרגל, אז אני בעצם לוקח הרגל קיים, זה העוגן, הוא יהיה הטריגר עבורי, צחצוח השיניים, שם את ההתנהגות החדשה שאני רוצה, 2 שכיבות צמיחה, אבל מיד כשאני מסיים את ההתנהגות החדשה הזאת, אני עף על עצמי, במילים פשוטות. אני כזה נותן לעצמי, יש, אלוף, כזה, זהו זה. למה אני עושה את זה? בעצם, שאני מפרגן לעצמי, עף על עצמי באותו רגע, מיד כשההתנהגות נגמרה, אני מפריש דופמין במוח, שם האושר, אני מסמן למוח שלי, ואני אומר לו, יש פה התנהגות רצויה. פעמיים, 3, 4, 5, טכנית, אני זוכר לעוף על עצמי, להגיד, פיני, כל הכבוד, ככה, בעל פה, לעשות איזה תנועת לייק כזה לעצמי. ובעצם מה שקורה באותו רגע, דופמין מופרש. הדבר היפה בדופמין הוא, שברגע שהוא נכנס לאיזושהי סיסטמטיות, הוא מתחיל להיות מופרש עוד לפני הפעולה עצמה. כלומר, מחר בבוקר, שאני אתעורר, ואני בשלב הזה שאני נכנס למקלחת כדי לצחצח שיניים, הדופמין כבר יתחיל להיות מופרש עוד לפני שצחצחתי שיניים. ובעצם מה הוא יגיד לי? פיני, שים לב, עוד רגע הולכת להיות פעולה שטוב לך, שכיף לך איתה, תעשה אותה. ואז תוך כדי שאני מצחצח שיניים, אני כבר אגיד, קדימה אני רוצה לעשות את זה. וככה אני מייצר לעצמי מעגל, אוקיי? עם צחצוח שיניים. זה הרעיון, עד עכשיו, זה ההתנהגות האזרחית נקרא לזה, עוד לפני שאנחנו הולכים מאיזה. מדהים. בדיוק. עכשיו בוא נדבר רגע על 2 שכיבות צמיחה, ואז נעבור לעולם הניהול, ונראה איך אנחנו בעצם מקבילים את זה לשם. מה יוצר לנו עכשיו? יבואו אנשים ויגידו, מה זה 2 שכיבות צמיחה? נו, זה כלום ושום דבר.
אחד, העובדה שאנחנו עושים רק 2 שכיבות צמיחה, כי זה קל לנו, אנחנו לא צריכים מוטיבציה גבוהה וכאלה, תגרום לזה להיכנס לשיטתיות. כל בוקר זה יקרה, זה קל, זה פשוט. הדבר הראשון שיקרה בדבר הזה, מבן אדם שרוצה להיות בן אדם בריא, שרוצה לעשות כושר, מן פנטזיה עתידית כזאת, זה הופך להיות ברמת הזהות, אני בן אדם שעושה כושר, עושה 2 שכיבות צמיחה. דבר נוסף שיקרה, 2 שכיבות צמיחה, בהתחלה זה קצת קשה לי, כי אני לא עושה כושר עד היום. אבל אחרי X זמן, 2 שכיבות צמיחה, זה יהיה די קל. זאת אומרת, רמת היכולת שלי תשתפר. בסדר? אם נגיד בהתחלה הייתי אומר, אני אצא ל-500 מטר ריצה. 500 מטר בהתחלה היה לי קשה, אבל אחרי חודש סיסטמטי, 500 מטר נהיה קל. כלומר, הפשטות של הפעולה הפכה להיות יותר קלה. אז אני יכול קצת להעלות את הרף. המחמירים יגידו בעולם הזה של הרגלים, לא להעלות את הרף, להשאיר את זה ככה. אם בא לך היום פתאום לעשות 20 שכיבות צמיחה, לכי על זה, אבל תמיד לשמור על רף המינימום. כלומר, משהו בזהות שלי מבן אדם שרוצה להיות X, אני בן אדם שמבצע וחי את זה. אני בן אדם כזה, תשאלי אותי אחרי 3 חודשים, האם אתה בן אדם שעושה ספורט? אני אגיד לך, כן, כל בוקר אני עושה. זו המתמטיקה, עכשיו נדבר על זה בשנה. עכשיו בואו ניקח את כל העולם הזה. לעולם הניהול. לעולם הניהול. איפה זה פוגש אותנו שם? בדיוק על אותו רעיון. יש לנו הרבה התנהגויות שאנחנו רוצים לקדם. אני מסתכל על איזה מנהל או איזה מנהלת אני רוצה להיות. ואני אומר, יש מלא דברים שהייתי רוצה לעשות. הייתי רוצה לשבת עם העובדים שלי 1 על 1, הייתי רוצה לפתח אותם, הייתי רוצה להיות המנטור, הייתי רוצה להיות מנהל שמעורר בהם השראה. המון התנהגויות כאלה שאתה אומר, כן, הלוואי והיה לי זמן, הלוואי והיה לי יותר יכולת לעשות את זה. עכשיו, עוד פעם, אמרנו את זה בהתחלה, למה אני לא עושה את זה? אני לא עושה את זה כי אין לי זמן, כי יש לי לחצים וכל מיני כאלה. אז אני אומר, מצוין. בוא ניקח התנהגות אחת, שאת כן רוצה לעשות. נפרק אותה למופע הקטן ביותר שלה. נחפש עוגן קיים ביום העבודה שלי, זה יהיה הטריגר, אוקיי? תכף אני אפרק את כל זה לדוגמאות. ונצמיד את זה להתנהגות הקיימת, נשים את ההתנהגות החדשה. בואי ניקח דוגמה, נבסס עליה עוד איזשהו מחקר. חברת ייעוץ גלופ, רובנו מכירים, מקינזי סטייל כזה, יש להם, אני מאוד אוהב את זה, יש להם את ה-Q12, 12 היגדים שבודקים את רמת האינגייג'מנט של העובדים. אחד ההיגדים שלהם, הם בעצם לוקחים היגד, ואז הם שואלים את העובדים, האם אתה מאוד מסכים עם ההיגד הזה, או לא מסכים עם זה בכלל. ואנחנו יודעים שככל שיש לך יותר עובדים שמסכימים עם אחד מההיגדים, ובוודאי עם יותר מההיגדים, זה עובדים שרמת האינגייג'מנט שלהם הרבה יותר גבוהה, מוריד תקלות בטיחות, מצמצם את ימי ההיעדרות, מחלה וכל מיני כאלה. בקיצור, אלה העובדים, ככל שיש לך יותר עובדים שאומרים, אני מאוד מסכים עם ההיגד הזה, זאת אומרת, זה העובדים שאני רוצה, זה העובדים שנמצאים במצב מצוין. אחד ההיגדים שלהם כדוגמה, אל תתפסי אותי במילה, אבל עובד ב7 הימים האחרונים, קיבלתי שבח, הכרה, recognition, כן? על ידי מישהו מהעבודה. ואנחנו יודעים שככל שיש לך יותר עובדים שאומרים, קיבלתי recognition ב7 הימים האחרונים, רמת האינגייג'מנט עולה. אחלה. זאת אומרת, עכשיו אני מנהל, אני רוצה לתת recognition. אני אגיד בסוגריים, רוב המנהלים בטוחים, אני תמיד שואל את זה, שהם אלופי העולם בלהוקיר, בלהגיד איזה יופי, ואז אני שואל אותם... להפוך. לא רק זה, אני שואל אותם, מתי בפעם האחרונה נתת? ממש. לא, הוא יודע, הוא מבין, לא צריך לדבר את זה, מובן. מתי בפעם האחרונה נתת recognition מלא? היה לנו פרויקט גדול, ואז הם עונים. היה לנו פרויקט גדול, סיימנו את הפרויקט, החמאתי לכולם. לא לפרויקט, ביום יום. מתי נתת recognition לעובד? אתה יודע ששואלים עובדים, זה כל כך נכון וזה מדהים מהפער. כי כששואלים עובדים, מה הם מרוצים מהם? מה עם המנהלים שלהם, החברה? הם אומרים, לא יודע. לא יודעים. עצם זה שאני פה ואני לא מפוטר, אז כנראה מרוצים. לא יודעים. ואחר כך לא מבינים למה אין מוטיבציה. יש מחקר מאוד גדול שכאילו לוקח מנהל שיוצא עם עובדים משיחות 1 על 1, שואלים את המנהל איך היה בשיחה, ובדרך כלל תשובות, זה כרגע לא מנוסח מה שאני אומר, תמיד המנהלים אומרים, הייתה שיחה ברורה, הוא הבין את הכל, המשימות ברורות, הכל ידוע, זה בערך 80% המנהלים בטוחים שהם היו ברורים, שואלים את אותו עובד שיוצא מהשיחה, וברמת ההבנה, העובד עומד בערך על 30%. זאת אומרת, הפערים הם מאוד מאוד גדולים. אותו דבר גם ב-recognition. אתה אומר, בטח אני כל הזמן משבח אותם, ונותן את המילה הטובה שלי ומראה להם, ושואלים מתי בפועל עשית את זה. או שואלים את העובד, האם קיבלת? כנראה שלא. אז בואו ניקח את הדבר הזה להרגל. אם אני מנהל שאני אומר, אני מאמין שלתת 7, לתת מילה טובה, לפרגן, להוקיר את אחד מהעובדים שלי, אני מאמין. אחלה, אני רוצה לעשות את זה. קודם כל יש לי איזה רצון טוב. כמו שאמרת, אני צריך להבין שאני באמת רוצה לעשות את זה. אם אני מנהל שלא רוצה לעשות את זה, אין מה לדבר, זה כבר סיפור אחר. אני רוצה לעשות את זה. יש מלא דרכים לתת recognition.
אני יכול בסוף ישיבת צוות, לפני כולם, לבחור עובד, לתת לו recognition. אני יכול לשלוח לו מייל. אני יכול פעם בשנה לתת לו איזה בונוס מאוד מאוד גדול. מלא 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 דרכים. אני אומר, אוקיי, יש מלא דרכים שבעצם מה זה דרכים? יש מלא התנהגויות אפשריות. בוא ניקח התנהגות אחת. מאוד מאוד קטנה. כן? כדי שיהיה לי קל, כדי שאני לא צריך הרבה מוטיבציה, רק נהפוך אותה לשיטתי. לדוגמה. בכל יום חמישי, כשאני בא לצאת הביתה, בכל יום חמישי נגמר לי יום העבודה, לא משנה מה. ונגיד ואני גם עובד במשרד פיזית. בכל יום חמישי שאני מתרומם, קיביתי את המחשב, מתרומם מהכיסא שלי. זה העוגן. איך שאני מתרומם, אני יודע, זהו, נגמר היום, מפה אני הולך הביתה. איך שאני מתרומם, זה יהיה העוגן. מה זה העוגן? זה הטריגר שאומר לי, פיני, עכשיו לבצע את ההתנהגות החדשה. איך שאני מתרומם מהכיסא, אני מוציא את הטלפון, וכותב הודעת וואטסאפ אחת לעובד אחד. זהו. כל יום חמישי, וואטסאפ, הודעה אחת לעובד אחד, ואני אומר לו, יוסי, ראיתי אותך השבוע, היה מדהים, אני מוקיר אותך, משהו קונקרטי עדיף, על כך וכך שעשית במהלך השבוע. עכשיו, הודעה אחת, אתה אומר, מה עושה הודעה אחת? נשמע קטן. אבל בוא נגלגל את זה אחד במתמטיקה. בכל יום חמישי, במשך כל ימי העבודה במהלך השנה. הרבה מנהלים, הדבר שמרתיע אותם, זה שפתאום, מה יגידו עליי, העובדים שלי? פתאום ירימו גבה, מה יש לו? זה שולח לנו הודעות ביום חמישי? לא זה. אז הרבה מנהלים נמנעים מהמקום הזה, מהתגובה. זה אולי הפחדים הכי גדולים שלנו, זה איך הם יגיבו, שאני אראה מוזר, שירימו עליי איזה גבה. אבל בוא נגיד, ואני מתגבר רגע על הפחד הזה, וחמישי ראשון, חמישי שני, חמישי שלישי, חמישי ככה, איקס ימי חמישי, אני רק שולח הודעת וואטסאפ אחת, כן? אז אחד, בנקודת זמן מסוימת, די מהירה, העובדים שלי פתאום הסתכלו עליי, הנה מנהל שרואה אותנו. ובכל יום חמישי, לפני שהוא יוצא הביתה, הוא שולח לאחד מאיתנו, איזה recognition כלשהו, איזושהי מילה טובה, איזושהי הוקרה על משהו שעשינו. הוא רואה אותנו, הוא ראה אותנו במהלך כל השבוע. 2, אצל המנהל עצמו מה שיקרה, הוא יגיע ממצב של אחד שרוצה להוקיר, אז טכנית הוא הולך לעשות את זה, ברמת הזהות שלו, וזה הדבר המרכזי, אני מנהל שרואה את העובדים שלו. אני מתייחס אליהם. עכשיו, בנקודה הזאת, הרבה קופצים עליי ואומרים לי, מה, אבל זה טכני, זה לא אותנטי, כל חמישי וכזה. אני אומר, מעולה, בוא נהיה טכנים. בוא נהיה טכנים ונתחיל לבצע את הפעולה הזאת, בכל יום חמישי, דקה של פעולה, לא מעבר לזה. הטכני הזה יגרום לי לכמה דברים. אחד, זה יקרה. 2, אם אני יודע שבכל חמישי אני צריך לייצר איזושהי הוקרה אחת, כן? איזושהי מילה טובה אחת. לאורך כל השבוע, אני אתחיל לחפש את זה. אני אתחיל לראות את זה. מה שלא בטוח הייתי רואה את זה. וגם לא הייתי מפנה לאיזה זמן. הייתי אומר, כן, צריך להגיד להם איזה משהו, ואז המציאות מגיעה, שוטף את הכל, ובזה זה נגמר. אז דמייני מצב שבכל חמישי אני שולח הודעה, נכפיל את ימי חמישי בשנה, כל פעם לעובד אחד אחר, ואז נבדוק מה קורה לעובדים האלה. ותראי שרמת האינגייג'מנט עולה. עכשיו זה... רמת הרווח פה היא כפולה היא משולשת, היא לכל הכיוונים. היא ברמה הארגונית מעלה את רמת האינגייג'מנט, היא ברמת העובד הפרסונלי, זה עובד שאומר, בואי, המנהל שלי רואה אותי, מתייחס אליי, ראה שעשיתי את זה, זה לא נכבה אל הכלים, וברמת המנהל עצמו, ברמת הזהות שלו, זה פתאום יוצר לך, אתה מרגיש, אתה אומר, אני מנהל שאכפת לו מהעובדים שלו, לא רק כסיסמה, לא הסיפור שאני מספר. אני רואה את זה בביצוע, אני רואה את זה ביום יום שלי, אני נותן הכרה לעובד, וככה זה עובד. עכשיו, קחי את ההרגל המאוד קטן הזה, הוא לוקח לך דקה. 2 דקות ביום רע, בסדר? 2 דקות בשבוע. ותוסיפי עוד 3-4 הרגלים בשבוע. זהו. תחשבי מה קורה למנהלים שעושים 4 הרגלים זהירים, כן? בשפה שלנו, אצלנו בלידרס, אנחנו קוראים לזה ננו-הביט. הרגלים ניהולים זהירים, קטנים, אבל שקורים באופן סיסטמטי, אוקיי? אז הנה, לא צריך דרמות, לא צריך מהיום, כל יום נעשה כאלה, אוקיי? בוא ניתן עוד דוגמה, שזה יהיה ברור. אני עושה שיחות אחד על אחד עם העובדים שלי. רציתי לדבר על זה, כי זה אחד הדברים הכי כואבים שיש למנהלים. תסבירי. זה משהו שהוא מאוד חשוב, וגם מבינים, כמו חדר כושר, מבינים כמה הפגישות הקבועות עם העובד, זה קריטי וחשוב. בין זה ובין לוותר על זה, כי נשאבים לעומס ולשגרה, הפער עצום, ומאוד קשה לייצר את השגרה הזו של אחד אל אחד, למרות שמבינים שזה חשוב, כי באמת תחת הדבר הזה אין זמן, העומס גדול מדי, אני לא מצליח להרים את הראש, איזה אחד אל אחד עכשיו עם 7 אנשים או עם 5 אנשים, זה לא יקרה.
מעולה, דוגמה מצוינת. א', מאוד מובן, כאילו, כולנו עמוסים, טירוף, איפה אני אפנה עכשיו שעה ל7 עובדים, 7 שעות בשבוע, טירוף, זה אפילו לא סביר לבקש דבר כזה, או לצפות. ואז מה שקורה, זה מכניס אותי גם כמנהל, לאיזו תחושת אשמה, לאיזו תחושה של, אני מבין שזה חשוב, אבל אני לא עושה את זה, ואני לא בסדר. כישלון. וכישלון, וכאילו, בסוף אני הופך להיות מנהל מאוד משימתי. אני פוגש אותך לאחד על אחד, וכל מה שאני מדבר איתך זה, בוא נראה את המשימות, יעדים וכל מיני כאלה, וזהו זה. זה יוצר שחיקה אצל העובדים. הוא לא רואה אותי, הם לא מתייחסים, לא מעניין אותו כלום, חוץ משורה תחתונה ותוצאות, איפה אני, מה עבר עליי אתמול, אין. עכשיו אני אומר, הנה אני מנהל שאומר, אני מבין שאחד על אחד זה חשוב, אני מבין את הערך, אני רוצה לקדם את הערך הזה. אז בואו נפרק את זה, למופעים מאוד מאוד קטנים, 2 אפשרויות ניקח את זה. אפשרות אחת זה להגיד, כל פגישת אחד על אחד שמהיום אני מבצע, כי היא מתקיימת בכל מקרה, ישיבות אחד על אחד שביומן, שהן מאוד סיסטמטיות, הן מאוד ביזנס אוריינטד במובן הזה, כן? אני יוצר לעצמי הרגל חדש. איך שאנחנו מתיישבים על הכיסא, כן? איך שאנחנו אומרים בוקר טוב. היי, בוקר טוב, מה שלומך? מה שאני עושה ב2 דקות הראשונות, שואל שאלה אחת, שמבחינתי מבטאת סוג של recognition, או סוג של אני רואה אותך. זאת אומרת, ההרגל החדש שלי, לפני שאני רץ למשימות, התיישבנו, הישיבה על הכיסא מזכירה לי לשאול שאלה אחת, זה הטריגר בעצם, ואני רק פותח בשאלה אחת. מה שלומך? ספר לי רגע לפני שאנחנו רצים למשימות, איך אתה מרגיש? מה עבר עליך השבוע? ואז אני 2 דקות מקשיב. זהו. אז תשמעי, זה נשמע, מה זה? זה קטן. אבל אם אני מתמסר לדבר הזה, ולא מסמן לך של יאללה, זה רק, בוא נעשה וי על הדבר הזה, אלא בהחלטה שלי, אני אומר, יש פה, אני מקדיש את 3 דקות האלה להקשבה. אני שואל שאלה אחת, ואני מקשיב. עכשיו בוא נדמיין, כל ישיבת אחד על אחד, שאני פותח עם כל אחד מהעובדים שלי, אני מסמן אותה בצורה הזאת של איך שאני מתיישב, אני שואל שאלה אחת, ומקשיב 3 דקות, מקשיב, באמת מקשיב, ואומר, אוקיי, עכשיו בוא נעבור למשימות. זה נשמע קטן, זה מעלה כל מיני שאלות וכל מיני כאלה, מפחיד אותנו להקשיב, זה אולי לדיון אחר, אבל קשה לנו מאוד מאוד להקשיב, מנהלים, אנחנו רוצים לתת תשובות, פתרונות, הקשבה זה אחד הדברים המלחיצים, אבל אם אני עושה את זה כל ישיבת הנהלה, כל ישיבת אחד על אחד, אז קורה מצב שבסוף העובדים שלי אומרים, יש פה רגע שאני יודע שהמנהל שלי מסתכל עליי באמת, ולא מזייף את הדבר הזה. תקשיב, זה דבר, אני חושבת, מה שציינת עכשיו, ההרגל הקטן הזה, זה בעיניי אחד מאבני היסוד הכי משמעותיים שיש, כי אנשים עובדים, עוזבים חברות, בחוויה שלא רואים אותם. לא רואים אותם. לא בגלל משכורת, נכון. וגם אפילו בדרך כלל לא בגלל מרחק מהמשרד. נכון. והלראות הזה, זה אני קוראת את מילה אקס פקטור, הדבר הזה שאתה מרגיש משמעותי ושרואים אותך, וזה מצריך 3 דקות, אני לא מדבר דברים אחרים, אבל באמת זה באמת הרגל מדהים של להתחיל מקטן, והערך שלו הוא עצום. בוא ניקח עוד סעיף לדבר הזה. 1 זה כשאני יושב באחד על אחד. יש לי פגישת אחד על אחד, אבל 2, אפשר לבוא ולהגיד, מכיוון שזה קטן, וזה פשוט, זה לא חייב לקרות בשיחה המסודרת הזאת שמופיעה לנו ביומן. אני מחליט שאני בן אדם, או אני מנהל, שרוצה באמת להראות את הערך לעובדים, ולהוקיר וכזה, ולשאול אותם קצת יותר הוליסטי על החיים שלהם. ואני מחליט שפעם בשבוע, בזמן מסוים, כשאני נכנס לפינת קפה, אני רוצה שיחת עמידה של אחד על אחד, שהיא שיחה של 3 דקות, גג 5 דקות, אוקיי? אני רק צריך למצוא לי איפה זה משתלב ביום, איפה הטריגר, שיש לי אפשרות לקיים שיחת על אחד על אחד של 3 דקות בעמידה. ואני אומר, יש אפשרות בפינת קפה, יש אפשרות שאני מגיע בבוקר ואני עובר אולי בין החדרים, הנה אחלה, אני מגיע בבוקר ואני גם ככה רגיל לעבור, בוקר טוב, אז בכל בוקר אני יוצא רק אצל עובד אחד. ונעמד מולו ושואל אותו, מה שלומך? ומקשיב. רק אצל עובד אחד בכל בוקר. ואצל האחרים אחרי זה אני עובר, מה העניינים, וכמו תמיד אני אומר מה העניינים, הם עונים לי מה העניינים, ואף אחד לא מתייחס אחד לשני, הכל נשאר אותו דבר. אבל בכל בוקר עובד אחד, אני נכנס בבוקר, אומר לו, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, ראיתי שהשבוע היה ככה וככה, הבנתי שהילד ככה וככה, וממתין לתשובה. וזהו, ברמת ההרגל. זאת אומרת, אני מפרק את זה למופע הכי קטן. בוא ניתן עוד זווית. בתפיסת עולם שלי אני מאמין שאני חייב להיות
מנהל שלומד ומתפתח כל הזמן, קצב השינוי משוגע לגמרי, ואני מבין שאם אני לא אמשיך ללמוד ולהתפתח כל הזמן, אני אהיה לא רלוונטי. זהו, נקודה. אני מאמין בזה. אני מסתכל על הלוז היומיומי שלי, ואני אומר, טירוף, למי יש פה זמן עכשיו להשחיל איזה הרצאות, למידה, קורסים דיגיטליים והשתלמויות וכאלה. ואז אני אומר, אוקיי, זה בדיוק הנקודה. ברמת ההתנהגות, ברמת המנהל שאני רוצה להיות, אני רוצה להיות מנהל שמתפתח ולומד. יש מלא דרכים להתפתח וללמוד, אני רוצה לקחת מופע מאוד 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 קטן של זה. מופע מאוד מאוד קטן של זה, אני אומר, אני בכל בוקר נכנס לרכב ונוסע למקום העבודה שלי, או אני בכל בוקר מתיישב, זה לא משנה אם אני עובד מרחוק, אני מתיישב ומפעיל את המחשב ומתחיל לעבוד. ברגע שנגיד ונלך לדוגמה של הרכב, ברגע שאני נכנס לרכב, איך שהחגורה שלי עושה קליק, כן, יש לי טריגר. הטריגר הזה אומר, פיני עכשיו ללמוד. אני מפעיל פודקאסט שהכנתי אותו מראש, ואני מקשיב רק ל3 דקות. רק 3 דקות. אמרתי את זה, כל למידה חייבת להיות בתוך כוונת למידה. אם אין כוונת למידה, למידה כנראה לא תתרחש. זאת אומרת, אם זה רק ברקע. אז אני אומר, אני שם את החגורה עושה קליק, ברגע שיש לי קליק, יש לי כוונת למידה, ואני מקשיב 3 דקות בלבד לפודקאסט, מנתק אותו וממשיך בעיסוקיי, מתקשר לעובדים שלי, עושה מה שאני צריך לעשות, משימות קדימה עבור. בואו ניקח את זה במתמטיקה של השנה, ונכפיל את כל ימי העבודה שלי, 5 ימי עבודה בשבוע, כפול שנת עבודה מלאה. בואו נחשוב שכל בוקר יש לי 3 דקות של למידה. פתאום קרה משהו. אני לומד באופן סיסטמטי. ברמת הזהות, הפכתי להיות מנהל לומד. זה הכל. אני בן אדם שלומד, אני בן אדם שמתפתח. ככה זה עובד. עכשיו בואו נלך עם זה עוד שלב. אני אומר, אני גם מאמין שהצוות שלי צריך ללמוד ולהתפתח. אז אני אומר, מהיום, בכל וויקלי כזה, בכל פגישה שבועית שיש לנו, ישיבת צוות שבועית, שיש בה הרבה עניינים משימתיים, טכניים, יומיומיים, כל מה שבוער כאן ועכשיו. אני מחליט שמהיום, כל ישיבת צוות שנפתחת, אני אומר, חברים, בוקר טוב, משהו קטן ללמידה. ואני מביא משהו אחד ממה שאני למדתי לאורך כל השבוע. אני לומד כל יום, 5 ימים בשבוע, 3 דקות. מתוך ה3 דקות האלה כפול 5, אני לוקח משהו אחד, פעם בשבוע אני מביא ל3 דקות בישיבת צוות. עכשיו תראי איזה לופ נהיה פה. הצוות שלי מתחיל בזה שבכל ישיבת צוות מבינים שקודם כל אנחנו לומדים. אופה, יש פה צוות שלומד, קטן. יכול להיות שבהמשך הדרך זה לא יהיה רק אני המנהל מביא משהו, אלא כל אחד יש תור. כל ישיבת צוות, מישהו אחר מביא משהו של 3 דקות, גג 5 דקות וסיימנו. כל הכבוד לנו, הפכנו להיות צוות לומד. אני המנהל ממשיך להתפתח ויצרתי תרבות. זהות בסוף, הנה, ההתנהגויות שלי יצרו תרבות של למידה בצוות שלי. וככה נוצרת ההתנהגות. הרעיון הוא רק שזה יהיה סיסטמטי לאורך השנה. ואתה צריך באמת להאמין בזה, ולרצות באמת להיות מנהל לומד. חייב להיות. זה תמיד, כל הרגל, הדרך הטובה ביותר להטמיע הרגלים, זה מגיע תמיד ממקום חיובי, ומהרצון האמיתי שלך, ולא ממה כמו שאמרת קודם, מצופה, כי ככה, כי אומרים שצריך להיות צוות לומד, אני לא מאמין בזה. אם אתה מאמין בזה, תפרק את זה. אוקיי? מדהים, פיני. טוב, אנחנו מסיימים ככה את הזמן איכות הזה איתך. נסגור רגע? נסגור, כן, יאללה, נסגור. ננסה איכשהו להכניס את הכל לתוך איזשהו מקום. הדבר המרכזי זה להבין איזה מנהל אני רוצה להיות. ואז אני מבין איזה התנהגויות קיימות, מה אני יכול לעשות כדי לקדם את זה. אחרי שאני מבין איזה התנהגויות אני יכול לעשות, המטרה היא להיכנס לתוך הנוסחה. הנוסחה אומרת ככה, את הדבר הפשוט. אני לוקח התנהגות עוגן, כלומר הרגל קיים, מלביש את ההתנהגות החדשה שאני רוצה, ומפרגן לעצמי אחרי ההתנהגות. כדי שהדבר הזה יקרה, אני צריך להבין שאני רוצה התנהגויות מאוד מאוד קטנות. למה מאוד מאוד קטנות? כדי שזה יצריך ממני רמת מוטיבציה מינימלית, כדי שגל המוטיבציה לא ייפול לי, מעט מוטיבציה, כדי שיהיה לי קל לעשות אותם, לא יהיה לי חסמים של זמן. אם זה 3 דקות, אין לי חסם של זמן, מה שבדרך כלל מפריע למנהלים. אין לי חסם קוגניטיבי, זה קטן, זה פעולה מאוד מאוד פשוטה, ואני צריך להדביק את זה לטריגר הקיים. אוקיי? אז אני רוצה התנהגות מאוד קטנה, שתהפוך להיות סיסטמטית. נזכיר את מה שאמרנו בהתחלה, הרגלים זה הריבית דריבית. הרגל קטן שחוזר על עצמו, בסופו של דבר מביא תוצאה מאוד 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 גדולה, ובתנאי שזה לא אירוע חד פעמי. מדהים. טוב, אז תודה רבה. אני אסיים כן באיזה משפט שחשבתי עליו, טוענים שאיינשטיין אמר אותו, זה לא סגור, שמשוגע זה שעושה שוב ושוב את אותה פעולה ומצפה לתוצאות אחרות. אז קחו את המשפט הזה, ומקווה מדהים.
יהיה ערך וייהנו מהשעה הזאת ביחד. תודה רבה. תודה לך, תודה על ההזמנה. כן.